אני לא מפחד מהמונח שגטאות של תקשורת. זה שאנחנו כאילו פה אומרים, הכל חייב להיות מאוזן ושיהיה גם וגם. לא נכון, זה לא אמריקאי, זה לא ישראלי, זה לא... אתה צריך... אני רק חושב שההנחה שבן אדם נשאר רק בגטו שלו, ולא מדי פעם צורך גם את הגטו השני, היא לא נכונה. בואו נעשה מנהג. מה? פעם בשבוע, פעם בשבועיים, תלך, תחצה את הקווים, רביב דרוקר יעלה אצלך פעם בשבועיים. אתה תהיה אצלו... מוכן להתערב שסטטיסטית הרבה יותר אנשי שמאל מסרבים לעלות בתחנות, ערוצים, אצל ימנים, מאשר אנשי ימין שמסרבים לעלות אצל אנשי שמאל. לא בדקתי את זה מדעית ואמפירית, אני מהניסיון שלי, ויש ניסיון, ואני מכיר גם את הניסיון של הפטריוטים, להביא אנשי שמאל. להביא שמאלנים, ואת כמות הסירובים. תמיד יש לכם את השמאלני המתפכח. לא, מה פתאום? היה ג'וש. מה אתה מדבר? היה ג'וש, יצא הודעה בארץ, לא להגיע.